שבת שלום לכולם. פרשת בראשית בפתח, התחלה חדשה. ניקח נקודה אחת מהפרשה. אדם הראשון, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, נופל בחטא ואוכל מעץ הדעת. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ואומר לו, אייכה. מה הפירוש אייכה? אומר לו, איפה אתה? אתה מתחבא. למה אתה מתחבא? אומר רש"י, רצה הקדוש ברוך הוא להיכנס איתו בדברים. תבקש סליחה. אדם הראשון, במקום לבקש סליחה כמה שהיה גדול, אמר לו, אני, מה אתה רוצה ממני? זאת האישה שנתת עימדי. קין רוצח את אחיו הבל. הקדוש ברוך הוא נגלה לקין ואומר לו, קין, איה הבל אחיך? איפה הבל? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע איפה הבל? יודע הקדוש ברוך הוא שקין רצח את הבל. רק רצה לפתוח פתח של תשובה לקין. הקדוש ברוך הוא ייחל לכך שקין יגיד, בורא עולם, טעיתי סליחה. הקדוש ברוך הוא קיווה וציפה שאדם הראשון יגיד, ריבונו של עולם, טעיתי סליחה. זה רק מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו. נפלת, חטאת, עשית משהו כנגד בורא עולם, הקדוש ברוך הוא בא לידך ואומר לך, תגיד רק שאתה טעית, תבקש ממני סליחה. זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו, שלא נברח, שלא נתחבא. פגעת באשתך, תהיה גבר מספיק לעמוד ולהגיד לה סליחה. אמרת מילה כואבת לבעלך, תהיה מספיק חזקה לומר לבעלך סליחה, להיות חזקה, לומר את הדברים, ובעזרת השם להשכין שלום בבית. על ידי סליחה ומחילה ובקשת מחילה מהקדוש ברוך הוא נזכה בעזרת השם למחילת עוונות, כי מכסה פשעיו לא יצליח, אבל מודה ועוזב ירוחם. שבת שלום.